הסיפור שאתם הולכים לשמוע אולי ישמע לכם מזוי ורחוק מהמציאות, אבל הוא קרה. בגיל שנה וחצי נפלתי מחלון הקומה השנייה. אמבולנס פינה אותי לבית החולים, הגעתי חבול ומחוסר הכרה. במשך שבוע הייתי מורדם ומונשם, והרופאים אמרו להוריי שלא ברור אם יחיה, וגם אם כן, לא ידוע מה עוצמת הפגיעה והנזק שאסבול ממנו לשארית חיי. סבתא שלי החליטה שהיא נוסעת לבית גיסה, רבי ישראל אבוחצירא, כדי לבקש ממנו שיתפלל עבורי. הבבא סאלי הביא קערת מים, התיישב וברך עליה ארוכות, וביקש ממנה שתמרח עליה את המים. סבתא הגיעה לבית החולים, ניגשה למיטתי ומרחה את המים על גופי הצלום. מה שקרה מאז אולי שמע הזוי, אבל כל הסובבים אותי לשבור שכך קרה. באותו רגע הקמתי והתחלתי לרוץ במסדרון המחלקה. הוריי סיפרו לי שמעבר הקיצוני בין חוסר ההכרה לריצה במסדרונות היה בלתי נתפס, וכל מי שהיה בחדר הרגיש נבוך לנוכח הנס הגלוי שהתרחש מול עיניהם. האם זה אפשרי? יש מי שיגידו שלא, ויש מי שיחפשו הסברים רציונליים למה זה בעצם מאוד הגיוני ולא מפתיע. אבל אני הייתי שם ואין לי שום דרך אחרת להסביר חוץ מנס שהגיע דרך הידיים של הבבא סאלי.